יואו, יש כאן או קיימן או אליגטור קטן, זה נראה לי קיימן. זה לא תנין, זה לא קרוקודיל. איזה מגניב! זה לא תנין ולא קרוקודיל? קרוקודיל זה תנין יואו, איזה מגניב! הוא באורך, כן, הוא מסוכן, הוא יכול להוריד לך אצבע בכיף. באורך, לא, רגע. הופה. איזה יופי, תביא את המנורה. תביא את המנורה. אתם מפחידים אותו. תביא את המנורה. הוא באורך של מטר בערך, 1.20 מטר. איזה יפה. הנה, כן. איזה יפיוף! יש תנין במלון, איזה כיף! קוסטה ריקה, הולה! גרסה זה ליוס! קריחו! תעשה את השעור מבחוץ. הגיע לכאן הבומברוס, הבומברוס זה בעצם מכבי אש. כשיש שטויות אז קוראים להם לעשות פעולת חילוץ. וואי, מה זה תודה שקראתם לי? ¿Quieres ayuda, amigo? Yo no... Dale, sí. אני גם מצלם. אל תדע, אין בעיה. צריך פה עוד פנס, מי שיכול. בוא נעשה ככה. נקי. ¿Usted ve a la cabeza? Ahí está la cabeza. Sí. No es un crocodilo, es un caimán, alligator. Ve, bajarle un poquito ahí. Ahorita y sale. Ahí. Es como un metro. Un metro y medio. No, no metro y medio. Un metro. זה לא מטר וחצי. Donde se menea ahí, puede que los asuste a ellos. ¡Hola! ¿Usted quieres que traer un paño? No, espérate. Eso es rápido. Lo que pasa es que se puede venir por acá. שאמרתי לו אם הוא רוצה שאני אביא לו מגבת, לשים לו על הראש. הוא הולך להתפרע עכשיו בטירוף. Ahí lo tienes. הופה! הנה הזנב. Señor. פרדון. דיסקולפה. איציק מתנהג יותר מהם. אחי, בא לי לתפוס אותו, אם לא הייתם קוראים לו הייתי נופל עליו, אני לא צוחק. אם לא הייתם קוראים לו הייתי נופל עליו. לא קראתי לו. תמרה, לא סומכת עליי, לא קוראת לי כשיש דברים. הולה תמרה. היית תופס אותו בידיים וכאילו? הייתי תופס אותו עם מגבת ותופס אותו עם הידיים, אני לא צוחק. וואלה, אני מאמין לך. היי. ליסטו. Qué rápido, man. Qué rápido. Pasó todo el cuerpo. Ahí está. vamos. Póngale. איזה חמוד! איזו הכי גדול שהיה כאן. מטר. חבל שקראו להם, רציתי לשים לו מגבת על הראש, צלם אותו. זה לא הכי גדול שהיה פה, תגיד אתה בסדר? לא, ממה שראינו בשנתיים האחרונות. ליסטו. אבל זה לא קרוקודיל, זה קיימן. קיימן. הופה, פדאדה. או, פובלסיטו. תראה איך הוא תפס אותו, מסכן. הוא נראה כאילו שם אותו על המנגל עכשיו. לא, חס ושלום. לוקחים אותו ליד. מסכן, איך כואב. כן, מסכן, יצאו משכן. Hagamos un favor y se corre. Ah, perdón, disculpa. Necesito pasa aquí. Bueno, ¿tienes un paño?
איזו, הוא צריך בבקשה מגבת. איזו, הוא צריך בבקשה מגבת. אלוס טרייר, מומנטי. חבר'ה, זוזו רגע אחורה. Perdón, señor, ¿usted poner en el río? Sí, claro. Ah, gracias a Dios. ¿En qué río? Eso va a depender de del vinagre. Sí, wow. Normalmente se les entrega a la gente el vinagre y ellos lo Y ellos dejaron la... Sí, ellos lo rubican. qué rico. Hacen un estudio, lo revisan, que esté bien, después lo rubican. הוא לא יכול להשתחרר עכשיו, נכון? לא יכול. זהו, כן. מסכן, איך הוא בכה בו, התחיל לעשות שלשתין, ראית? כן, זה מהלחץ, מהפאניקה. מהפחד, מסכן, הוא חשוב כן. למות. מה הם עושים כאן? זורקים אותם לנהר? לא, הם לוקחים אותם עכשיו, יש גוף שדואג להם. הוא בודק אותם, מודד אותם, שוקל אותם שהכל בסדר, לראות שהוא בריא ושלם, ואז הם משחררים אותו. לוקחים... רגע, ביצע לו קקי. לא, עשה לו מאחורה, איזו. No molestarlo mucho, no. Sácalo aquí, te lo ayuda. Sácalo por no. por aquí. למה הוא שם על המגבת? כדי שהוא לא יראה, ברגע שהוא לא רואה אז הוא נרגע יותר. דבר כזה יכול להוריד אצבעות בכיף. יכול להוריד ראש במראה. בטח. תראה איזה מסוכן זה. אם הוא רץ לפה יכול לתקוף מישהו, אם הוא בורח לו. אבל בוא תמתי פה. איך הוא נרים אותו בסוף? הם יביאו עכשיו דאק טייפ, ישימו לו על הפה. יקשרו לו את הפה? כן, ואז הם מרימים אותו פשוט. וואלה, תראה אשכרה קטנים. יש לך... ¿Dónde estaba? ¿Perdón? ¿De dónde venía? No sé, nadie sé. De la calle. אשכרה קטנים. Es la tercera vez que entra... Tenemos como 3 días de que estamos, 3 veces que hemos que venir a Wow. Es el tercera vez que entra una cocodrilo o caimán por ese... ¿Sí? ¿Ah, sí? La año pasado hay uno por atrás, la calle, pequeñito. תראה, אתה רואה שם כפפות? תעשה תאורה. בדיוק. ¿Sabes qué tipo es? Porque no es cocodrilo. Un caimán, ¿sí? Yo veo, la boca es más corto. No es largo. ¿Aplastada? Sí. ¿Redonda? Así. El caimán es como así, como punta. Como triángulo. punta. Sí. איזה מדהים. Y el más pequeño, el caimán normalmente no pasa los 2 metros. Sí. El cocodrilo sí crece más. Sí, claro. מה ההבדל בין קיימן לקרוקודיל? קיימן, הפה שלו יותר עגול, הראש שלו יותר... כן, הוא חמוד כזה, לא נראה ככה. כן, וקרוקודיל, הפה שלו ארוך. הרבה יותר. כן. הוא גם מגיע לגודל אחר, קיימן מגיע למקסימום 2 מטר, קרוקודיל יכול להגיע ל6 מטר. קיימן, זה כמו תנין. ומה זה אליגטור? אליגטור זה דומה, אבל no hay aligators en Costa Rica o sí hay. Sí hay. Hay 3 tipos, un cocodrilo, aligator y caimán. וואו, אז יש גם אליגטורים. אליגטור זה גם דומה לקיימן, זה גם כן עגול ויותר שמנמן ויותר קטן. קרוקודיל זה המפלצת, אתה מבין? קרוקודיל זה הבלגן. כן, קרוקודיל זה הבלגן. זה מגניב. אתה רגע נקרב טיפה עוד את התאורה? איזה יפה. איזה מהר הגעת. אחי, תוך שנייה הייתי על הקטנוע. שלם. תשלח לי אחרי את עצמי. ברור. עכשיו הוא יניח על הראש, תראה רגע. בוא לפה, בוא. תלכו מהצד השני אולי. הנה, תפס אותו. יפה. המזל שיש להם קסקסים חזקים והכל. תופס את זה. כן, ברור, הם לא רוצים לפגוע בו. הם רק רוצים לקחת אותו, למדוד אותו, לשחרר אותו בחזרה לטבע. comer la tuya, la toalla. יהודה, הנה חבר שלך בא.
לא, הם חייבים להוציא לו את זה כדי לשים לו את הדאקט טייפ. לא, כן, שיורד פשוט. הוא סוגר לו עם הזה, כן, כן. עכשיו הם שמים לו בעצם סלוטייפ על הפה כדי שהוא לא ינשך אותם. Cuando él empieza así, usted lo agarra, lo tira hacia arriba aquí y él no va a hacer nada. Ahí se queda quieto, porque tiene que levantarlo así. No les tape los ojos. הנה, עכשיו אתה רואה משחרר את הזה. עכשיו הם פשוט יוציאו את כל המקל מהראש שלו. תשב את שם, בסדר. זה... עדיין יכול לדפוק ריצה. יכול לדפוק ריצה ולתת מכה עם הזנב, אבל לא לעשות נזק אמיתי. ברוך השם, איזו עבודה מקצועית, איזה כיף. Se la juega ahí. La mano a las manitas. Usted me dice la mano a las manitas. Usted me dice la mano a las manitas. עכשיו הם יקחו לו את הידיים אחורה כמו אסיר, כאילו מעל הגב. כן, ככה עושים, כדי שהוא לא ידפוק להם ריצה. מחברים להם את זה גם כן. תראה, שם לו אזיקים. כן, ככה עושים לו. מה לראות? רגע, אתה תראו על זה. אתה מבין? ככה זה הדרך שהוא לא יפגע בעצמו, גם הוא לא ירוץ לכביש פתאום וזה. איפה הוא? רגע. זה נקרא קיימן. זוז רגע אליה כדי שהם ישימו לו עכשיו, ישימו לו על המאחורה, ואז הם יוכלו להרים אותו והוא לא יוכל לברוח להם יותר. עכשיו אתה לומד כאן מקצוע. תראה, אליה בטוח ייגע לו בזמן. לא, עכשיו אליה לא לעשות את זה, בסדר? כי זה מלחיץ אותו. תראה את המראה איפה היא עלתה. עלתה שם למעלה. בוא'נה, איזה קשירה מקצועית. חייבים. למה תעמודים? אבל הם גם משתמשים בדאקטייפ של חשמל, כדי שכשהם יורידו את זה, זה לא יתלוש לו קסקסים, אתה מבין? זה דאקטייפ מאוד... לא יעשו לו שעבה לשיער. בא לראות אותו. עוד מעט אתה תראה חמוד, זהו, ליסטו, gracias a Dios. Muchísimas gracias por tu trabajo. Mucho gusto para servirle. Foto académica, ¿por? Sí, wow, vamos a tomar